מהי חנוכה? מה זה חנוכה? שואלת הגמרא, מה זה חנוכה? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, ימוי חנוכה, לא חג החנוכה. בכ"ה בכסלו, אלו ימוי דחנוכה, אלה ימי החנוכה. שמה? אלה ימי החנוכה, תמניה אינון, 8. דלא למספד בהון, ולא להתענות בהון. לא לספוד בהם ולא להתענות בהם. כי הם טובים. למה? כשנכנסו יוונים להיכל, טימאו כל השמנים שבהיכל. כשגברה מלכות בית חשמונאי, הם ניצחו בדקו ולא מצאו, אלא פח אחד של שמן, שהיה מונח בחותמו של כהן גדול. ולא היה אלא בו אלא להדליק יום אחד. נעשה בו נס, והדליקו בו 8 ימים לשנה אחרת, קבעו ועשו ימים טובים בהלל ודעה. למה לשנה אחרת? עכשיו זה שיא הנס, שיא השמחה, כבר עכשיו. הם חשבו שזה עוד נס, לא קרה כלום. שנה אחרת ראו שהערת הרגל הזאת יורדת. עוד פעם, הבינו שהיה פה משהו עניין גדול. ואנחנו שואלים, פה הגמרא אומרת שהעיקר הנס, מה זה היה? פח השמן. בתפילה מה אנחנו אומרים? על הניסים ועל נפלאות, עד שועות ושעת. בימי מתתיהו השמונאי ובניו, כשעמדה מלכות יוון הרשעה. על עמך ישראל שכחם תורתך. הולה עבירה מחוקי רצונך, ואתה ברחמך עמדת להם בעצרם, דעת נתן דינם, נקבת דקמתם, שרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, צדיקים ביד עוסקי תורתך. ולך עשית השם גדול לקדוש בעולמך, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, ופינו את היכלך, תיארו את מקדשך, והדליקו נרות בחצות קודשך, קבעו שמונות החונה. איפה פח השמן? שכחו. לא צריך להוסיף להם. שכחו את השמן. מה חנוכה? שנכנסו פח שמן אחד, זה חנוכה. ומה אנחנו עושים? באמת מה שכתוב בגמרא. מדליקים כל יום נרות, זכר פח השמן. בתפילה, ברכת המזון, תפילת שמונה עשרה, לא? אחר כך באו בניך לדביר ביתך, והדליקו נרות כמו כל שנה בחצות קודשך, קבעו שמונת ימי חנוכה בהלל ודעה. למה? מה העיקר שמה? ניצחון. מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, ביד טהורים, וזדים ביד עוסקי תורתך. ניצחון. מי שיקרא, הבאנו בספר בסוף שלנו, של חנוכה, קרא בסוף. מה זה מגילת אנטיוכוס? איזה ניצחון היה לנו. היה מיליונים שבאו. בבגריס בהתחלה. עם מאות אלפים של בני אדם, ו5 בני חשמונאי קראו מי להשם אליי, הצטרפו אליהם 200 איש בלבד. 200 איש בלבד, כולם פחדו. מי יכול לחיים עם פלים? הלכו, גמרו עליו, חזר בגריס לאנטיוכוס. אמר אי אפשר לצח, יש להם מנשרים קלו, מהאריות גברו. הם ענק, 5 אנשים לא נורמליים. כל אחד כמו שמשון הרי גיבור. אנטיוכוס לא ויתר, מה עשה? בא, הוא ראה שזה אי אפשר, קרא לכל צבאות העולם. כל צבאות, אין צבא בעולם שלא הגיע לארץ ישראל. מיליונים. ו5 עם 200 ניצחו. יש לך נס כזה יותר גדול מזה? ולכן גם בתפילה לא מוזכר בכלל נס פח השמן. מה אתה משווה לנס פח השמן? לניצחון היהודים? שניצלנו, שלא אנחנו חיים לא מתים. מה אתה משווה בין זה לזה? אז מה אנחנו כל כך מתלהבים? פח השמן הספיק חצי לוג, כל בזיר חצי לוג. כפול 8 ימים. כמה זה? 4 לוגים, כמה זה? מה זה? כלום, מה יש בזה? 4 ליטר בסוף, אחרי 8 ימים. מה יש בזה? זה נס קטן. למה בית המקדש זה ניסים בבית המקדש? אין ניסים של בית המקדש שאי אפשר לתאר. מה שכתוב בפרקי אבות זה קצת. מסכת יום המונה עוד 10 ניסים. אז רואים שהנר המערבי היה דולק, היה נס הזה תמיד בבית המקדש. מה? אש לא כבתה, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. רואים שזה היה, מה כל כך עשו מזה? זה עניין. מהנס חנוכה. הנס הניצחון מובן. אומר עטרת ראשי, הרב ציון מוגנים, שמשמרו וחייהו. אומר, הנר המערבי שהיה דולק בית המקדש, למה צריך שידלק? עדות היא לכל באי העולם, ששכינה שורה בישראל. כל עוד שהנר המערבי דולק ולא נכבה, עדות היא לכל באי העולם ששכינה שורה בישראל. שהקדוש ברוך הוא נמצא בית המקדש. אומר הרב, זה שנתעלו במלחמה חזק וברוך. אבל אחר כך נשארים רשעים, והקדוש ברוך הוא לא שורה בתוכנו. אז מה נצטער? זה עוד פעם מלחמה. מתים, חיים, חוזרים, מלחמה. אומר העיקרים, אחרי שניצחנו, השם חזר להיות איתנו או לא? חזר אלינו לא?
אומר לשנה הבאה חזרו בקבע עולם, שראו שהעיירה יורדת כל שנה אותו דבר. הבינו שזה לא סתם. שירדה שכינה לעולם, בשמונה יורדת שכינה כאילו שבית המקדש קיים. ולכן אנחנו בנרות צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, שכמו שזכית לשרות, תשכון בתוך ירושלים איך כאשר דיברת. שישרת השכינה בחזרה. לשכנות תדרשו ובאת שמה. לא צריך לדרוש שיהיה בניין בית המקדש. השם בונה ירושלים, ברוך השם בונה ירושלים. אנחנו מבקשים שאתה תשכון בפנים. לבנות, יש לנו עזראלי, יש לנו כל בשלום, יש לנו מלא בתים, בית זה לא בעיה לבנות. גם ערבים יודעים לבנות בית. הכי יפה. העיקר תשכון בתוך ירושלים כאשר דיברת. תשכון. ואחרי זה הוא בני ירושלים קודש. לא תשכון, מה זה לעזור בניין? מה זה פה? אנחנו אדריכלים, אכפת לנו. וגם השם בונה ירושלים. אלא מה אומרת התורה? לשכנות תדרשו. מה תדרוש? אל תדרוש שיבנה בית המקדש. לשכנות תדרשו ישכון ושכנתי בתוככם. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוככם. שראו שחזר הנר המערבי לדלוק, שכל הנרות דלקו, 8 ימים, הבינו ששכינה שורה בישראל והשם חזר אלינו. אז לא רק שניצחנו, גם השם שורה בתוכנו.